האם שמעו כבר את קולו של מי שאבדה דרכו בתוך המנהרות ולא איבד כוחות? האם שמעו גיבור ישראל שנלחם בשביל האחר, את מי שנפל לבור ולא הביט לאחור, את קולו של המפקד שלא מפחד לאבד גם את חייו בשביל עתיד ילדיו, את קולו של החייל שהרים מורל, שצעק בקול המון צה"ל הניצחון. האם מישהו ידע סיפורם של מי שקבע אורם, ששמרו על המדינה ודאגו לעתידה, שבכל יום שעובר סיפרו סיפור אחר, שבכל יום שעובר סיפרו סיפור אחר? האם שמעו את הצנחן שמההתחלה הוא כאן, לא עצר דקה לנשום, לנוח או לחלום? האם שמעו את המשפחות שמחכות בכיכרות, רוצות לראות את הילדים, תפילות שיחזרו בריאים, את קולו של החטוף שנשאר רדוף מסיוטים וצעקות שלא ישכחו דורות, את קולו של הזמר שכל הזמן הוא שר, עוד נגיע אל הסוף ונחכה לו שיחלוף. האם מישהו ידע את דרכם של מי שקבע אורם, ששמרו על המדינה ודאגו לעתידה, שבכל יום שעובר סיפרו סיפור אחר, שבכל יום שעובר סיפרו סיפור אחר? האם שמעו את שקרה על סיפורה של מדינה שהלכה בגטאות וממשיכה לחטוף מכות, את קולו של המשורר ששיריו על הגדר מחפש איך לספר מה עמו עובר? ומי שמע קולם של עם אשר נרדם ובסוף נשאר ערום ועוד חושב על השלום, ובסוף נשאר ערום ועוד חושב על השלום.